אוקיי, הנה הבית. חתוליוס, תגיד לאורן מזל טוב ליום הולדתו. זו ציפור. יש לנו ציפור על החלון, שלום לך. היא ציפורה, ציפורה. הנה, הנה, גועל. הנה אוכל. מסתבר שציפורה מקננת על המרפסת בין החדרים שלנו, וכשהיא שומעת אותי מגיע, היא רצה על הגגות ובא לאכול. כשהיצור השמן והבהמי הזה לא לוקח לה. חתול, שמנמן. הנה לולה, בפוזה ידועה, אוכלת את התחת שלה. תגידי שלום לאורן, לולה. תגידי שלום לאורן. תגידי לו, מזל טוב, יום הולדת שמח. בוא נעשה לך ככה. יום הולדת שמח. בוקי, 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 הקונוס. בוא נעשה קליטה. בוא נכוון את הקליטה. יום הולדת. כן, כלבלב חמוד ביותר. ופיקח וחכם מאוד. מאוד חכם. כן, ממש בא להראות לי שהתחיל לכאוב לו והתחיל לגרד לו. כלב טוב מאוד. הרבה יותר חכם ממה שחשבנו. מתוק. הייתה לו נשירת אימה. אז זהו, כן, זה הבית. הנה הרגליים של אבא. זוכר את הדבר המרעיש? כן. מבט על הבית. מה זה פה? הנה החדר. אף אחד לא נגע, אף אחד לא ישן. אוסף הבקבוקים פה למעלה. אני שוקל אם להזמין איזושהי מישהי שהיא מתמחה בסידור של בתים, ואולי להפתיע אתכם בבית מאוד מאוד מסודר. היא אומרת משהו שעושים את זה לערוץ 2, כאלה, אני יודע. יכול להיות, צריך לדבר על זה עוד. אז זהו. זה הבית, כמו שאתם זוכרים או לא זוכרים. עוד פעם בוקי. בכל מקום שהולכים יש פה איזה בוקי. בכל מקום יש פה בוקי. בוקי. כן, אם אתם זוכרים גם את הקומה התחתונה שלנו. הכל עכשיו במסגרת לא נגענו, אבל יש פה הכנה לניקיון, איתי שאתה תבוא, אז תוכל להעביר שטיפה כאן, פיניתי את את רוב הספות פיניתי, אז מחכה לך לשטיפה. כן, כן, צריך לחשוב על העונה הבאה. ופה, קצת החוץ, יש לנו שכנים חדשים, תולים פה כביסה, יש לנו שכנות חדשות. אתה רואה? שלום. והרחוב, אותו רחוב. אני מצלם לבן שלי שיזכר. אין הרבה כתובות חדשות פה, אבל יש משהו חדש של לזו, או של מישהו אחר. כן, של לזו, שזה אותו דבר. עם איזה חיזוק. טוב חמוד, נסיים בדבר הזה. ביי.